בשבועות האחרונים, במקביל לקמפיין ההפחדה המתנהל בתקשורת המרכזית, מתחזקת המחאה הציבורית נגד תקיפה אפשרית באיראן. בשבוע שעבר התקיימה הפגנה בקריה בתל אביב, וביום ראשון הפגנה מול ביתו של שר הביטחון אהוד ברק. מספרים לנו סיפורים שיהיו 500 הרוגים, 300 הרוגים, להם הרי לא יקרה דבר, הם כולם ישבו במקלט הלאומי. אני באתי לכאן כאזרחית מן השורה, אני לא מהמארגנים של ההפגנה הזאת, אבל אני קלטתי שהחרדה הקיומית חוזרת לשיח. שבמקום שיח של חיים, שזה מה שהיה פה במהלך חודשים ארוכים קיץ שעבר, שבו אנחנו מנסים להאחז, מנסים לקמור לנו את החיים, אבל כל פעם אומרים כן יהיה, לא יהיה גם. אנחנו לא צריכים להגיד לכם תודה שאנחנו בחיים, אנחנו בחיים! תפסיקו לזלזל בהם! אנחנו קוראים מפה למשמרת מחאה יומית. כל האלפים שמתכוונים לצאת אחרי שתהיה מלחמה, אחרי שיהיו נזקים, אחרי שלא נוכל לשנות, מתבקשים לבוא מחר בערב, מחרתיים בערב, וכל ערב... במקביל לפעולות המחאה נוסדה לעצומה חדשה, הקוראת לטייסי חיל האוויר לסרב לפקודה להפציץ את איראן. כאזרח ישראלי, אם אני בעד צירוף פקודות, לא, אני לא בעד צירוף פקודות. אתה שואל אותי אם אני מקשיב ללב שלי או אם אני מקשיב ללב של אנשים אחרים? כן, אין לי תשובה חד משמעית בעניין. מה, זה בהחלט לגיטימי, כי טייס הוא לא רובוט. יש לו אפשרות לחשוב ולהשתמש בראש שלו, ואנחנו קוראים להם באמת להשתמש בו. אנחנו נעצור את זה. שני המטורפים ילמדו שבמדינה דמוקרטית אזרחים יכולים לעצור פסיכופטים. איזה טייס ואיזה טנקיס צריכים לצאת למלחמה הזאת? מי צריך לשפוך את הדם שלו בשביל הביבי המחורבן הזה? מי? אני לא רוצה, אני הייתי מתחננת בפני אנשים, אל תצאו, אל תסכימו, תסרבו. לאור העובדה ששלוש המלחמות האחרונות שיזמה ישראל עוררו הפגנות, מכתבים ועצומות שזכו להתעלמות מהשלטונות, נשאלת השאלה, מה מידת השפעתם של אזרחים במדינת ישראל הדמוקרטית? כאמור, מדי ערב מתוכננת הפגנה נגד תוכנית המתקפה באיראן.